שביל האופניים הבודד הזה נסלל לפני 4 שנים בערך. למה בודד? כי בקצה שלו אין שביל אופניים, וגם בהמשך שלו לא בהכרח קל לרכוב, הוא אפילו קשה. אם הילדים שלכם מתגוררים בשכונת גיל עמל, והם מעוניינים להגיע אל מרכז העיר, אז הם ירכבו על השביל הזה, אבל כדי להגיע אל השביל הזה, הם יצטרכו להתמודד עם מה שאתם עומדים לראות בהמשך. עברו כבר 4 שנים מאז שהשביל הזה נסלל, ובכל זאת הוא נשאר שביל בודד. מתי כבר יסלל כביש שיאפשר לשכונה הזאת להפסיק להיות מנותקת ממרכז העיר? לא ברור. איך ילד אמור להתמודד עם המדרכות הללו? עוד פחות ברור. שימו לב, זה הופך להיות עכשיו ממש קטע פעולה בין פחים שנמצאים בחוץ, מכוניות שחונות באדום לבן. המקום הזה ממש לא נעים לרכיבה. מדובר על מקטע של כמה עשרות מטרים לכל היותר. סליחה עץ. משמש יותר כמסלול סללום. יש לך משהו שהייתי נותן לרכוב עליו. פה באזור בכלל העירייה הצליחה להפתיע עם עמוד חשמל שלא מקל על החיים. גם בהמשך, זה אותו הסיפור.